עכשיו אני רוצה להראות לכם יש פה המיגור שלי במקום דברים שיש אותם וסתם שלי ותמיד טוב ארגון שלי כיוגר שלי קוואזי יש לי גרדוס פונגלר עוד גרדוס לקי יש לי אורו שייני יש לי מצ'אמפ יש לי סנגולר עוד סנגולר אותו יש לי אותו עכשיו בוא נראה לך שייני לג'נדרים שלי וגם כאן לג'נדרי שלי כיוגר שלי יש לי לא שלי מה שאמרתי יש לי עוד כיוגר שלי יש לי זשיאן יש לי ממותו שייני עכשיו בוא נוריד את השייני נלך לאנדו עם שייני משלי כאילו אנדו עם טיבו אני הולך עם אנדו עם שלי כל האנדו עם שלי זה מצ'אם אנדו שלי גם אותו אנדו שהוא גרוע גם הוא אנדו יש לי גם יש לי אותו אנדו יש לי גם אותו אנדו יש לי בקיצור מלא דברים אנדואים אותו עשיתי אתמול זהו זה כל האנדואים שלי האחרון שעשיתי לפני מלא שריזל הוא גרוע סנגלר תראו מי הוא חתיך אותו עשיתי סנגלר אותו עוד סנגלר ופה גם סלוט סקורים אני קורא לו תראו בקיצור יש לי מלא דברים פסיכיים מי שרוצה אחד או סנגלר מאלה אני אצמח יכול לתת להם גרשנים שלי גם מזנית או איך שאנחנו רואים לו לראות תחנות כאלה יש לי מלא כיוגרים יש לי מלא זה משמח לתת לכם מי שרוצה תראו יש לי הרבה כאלה יאללה סינפם יאללה ביי